מה נגיד הדבר שאתה הכי הרבה רואה אצל עסקים? הטעות הכי נפוצה. תמחור. הוא מוכר שווארמה ב-70 שקל, אני לא יכול לתמחר את זה ב-80. אני גם לא יכול לתמחר את זה ב-65. אז התמחור שלו לפעמים מבוסס שוק. מה אתה יכול לתקן לו פה? קודם כל, אתה צריך לדעת מאיזה נקודת מוצא הוא יוצא ומאיזה נקודת מוצא אתה יוצא. אם אתה יוצא מנקודת מוצא שאתה משלם עכשיו שכירות פי 2 ממנו, ואתה קונה בשר מספק יותר יקר ממנו, ואתה משלם לעובדים יותר משכורת מה שהוא משלם, והכל יותר יקר, אז אין לך אופציה אחרת, כי אתה לא נמצא באותו נקודה. זה כמו שתשווה תפוח לתפוח. אם אתה אותו תפוח כמוהו, סבבה, תתמחר. יכול להיות שדרך אגב, הוא מתמחר לא נכון, והוא דופק את כולם. ובגלל שמטומטם אחד לקח את כולם לעבדון, כולם עכשיו מפסידים כסף. כי יש גם מציאות כזאת של ענפים מסוימים, שאתה רואה שיש שם תחרות מסוימת, שהתחרות הזאת היא תחרות הפסדית. ומראש אתה אומר, תשמע, אל תיכנס לענף הזה, כי אין מה... כל מי שעובד שם היום רץ סביב עצמו, ויש אחד שמוביל אותו, שמבחינתו להרוויח 2% או 3% זה מקובל עליו וזה בסדר. וככה הוא חי עם זה. והוא מוביל את הענף הזה בצורה שהיא מאוד מאוד מצומצמת, הוא 90% מהענף הזה. כל מי שנכנס ישר יוצא כי הוא מבין שאין שם התכנות עסקית. וככה הדבר הזה חי ונושם. ובעל עסק שפותח מסעדה או פותח עסק, צריך להבין מול איזה שוק הוא נכנס ומול מה הוא מתחרה.